את כל המחנות שלו מתוך מחשבה שברור לו שהוא ינצח במלחמה הזאת. הייתה סיבה למה הוא יוצא לקרב הזה. עמק האלה, אתם יודעות, זה הפתח שדרכו צבאות יכולים לחדור לגב ההר. משם נכנסו גם הצבא של היוונים, אחרי זה בקרב שאלעזר נהרג שם, גם הם נכנסים שם, זה מפתח, זה מין ואדי כזה שדרכו אפשר לטפס, ואדי רחב אפשר לטפס לגב ההר, והפלישתים באו לנצח, ולמרות זאת 40 ימים הם נאספים בשדה הקרב, ומוכנים לוותר על כל היתרון שלהם, כי אם יימצא איזה מין בריון אחד שיוכל להרוג את גוליית, מה שמתחבא מאחורי זה שזה 40 ימים של תסכול, 40 ימים שבאמת באמת הם מנסים, אבל לתדהמתם גם לצבא הישראלי יש מערכה. זה מה ששאול עשה. שאול רצה להיות מלך כדי לארגן את ישראל, לתת מענה, הוא רצה להציל את ישראל, לתפוס סוכת שלום. הוא מקים צבא מקצועי שגם הוא יודע, ו40 יום כל פעם, וכל פעם שזה קורס, אז הפלישתי בא ואומר במפורש, הוא אומר, ויקרא אל מערכות ישראל, למה תצאו לערוך מלחמה? ואז הוא אומר, אני חרפתי את כל מערכות ישראל, דיברנו גם על הביטוי לחרף, נכון? חרפה, הזכרנו את רחל, שהמשמעות היא שאיזה חיסרון מאוד שיכול להיות שולי וקטן, אבל יש כישרונות כאלה, איך לצבוע את הכל בשחור בגלל החיסרון הקטן הזה. לחרף זה לא סתם לקלל, זה משהו כזה ששם את הכל לריק. אפשר לראות את זה גם פה, אם אתם בפרק י"ז, אז תראו מה קורה כשגוליית יוצא לקלל. פסוק י"א פרק ז', וישמע שאול וכל איש ישראל דברי הפלישתים האלה ויחתו ויראו מאוד. מה זה ויחתו ויראו? ויראו זה פחדו, הם לא רק פחדו, הם גם חתו, חתו זה נשברו. מה תפחדים? מה אכפת לכם? הם לא מפחדים מהמחנה הפלישתי, מפחדים מגוליית, מה הוא יכול לעשות לכם? ואחרי זה הרבה יותר קשה, בפסוק כ"ד, אחרי שגוליית מדבר, וכל איש ישראל בראותם את האיש וינוסו מפניו, ויראו מאוד. מה הכוונה וינוסו מפניו? הם כולם התחילו לברוח, אין מצב שכולם התחילו לברוח. הוא עלה לגבעה ודיבר, כולם ברחו, הם ממש לא ברחו. הם עמדו מוכנים, חיילים מקצועיים, עמדו איפה שם, בפנים, בלב. לנוס זה מנס, אכבר, נוס. לנוס זה תחושה כזאת שאנחנו עלובים, אנחנו מסכנים כאלה. אז אנחנו ננסה להבין היום מה עשה דוד שם בקרב הזה. בסדר, כבר הגענו לפרק הזה. מה עשה דוד? יש מאמר מאוד מפורסם של משה דיין, שמנתח את הקרב של... זה לא הזקה, נכון? לא, זה התראה. ברוך השם. יש קרב מאוד מפורסם של דוד מול גוליית, והקרב הזה... עוד פעם, מחדש, הוא חתך לי את החוט. מאמר שמשה דיין, שר הביטחון שלנו, פרסם פעם. וככה משה דיין אומר שהמלחמה של דוד וגוליית היא אות ומופת. מודל על שצריך ללמוד ממנו, איך נלחמים. כי מה דוד עשה? דוד לקח את כל היתרונות של גוליית והפך אותם לחסרונות. הוא לקח את כל החסרונות של דוד והפך אותם ליתרונות. איך הוא עשה את זה? מה היתרונות של גוליית? שהוא גדול וחזק. מה זה נתן לו הגודל והחוזק שלו? שהוא הצליח להעמיס על עצמו טונות של מגננות. הוא שם על עצמו כובע נחושת, מצחת נחושת, שריון נחושת. אדם רגיל לא יכול לסחוב כל כך הרבה ברזל. אני לא טנק, אני יכול לשים עליי טנק ואז אף אחד לא יפגע בי. אבל שאול הוא סוג של טנק כזה. לא שאול, גוליית. בסדר? גוליית הוא מאוד מאוד חזק, יש לו תיאורים ארוכים מאוד כאלה בפסוקים, מה הוא סוחב על עצמו. בפסוק ד' ויצא שם עיניים מחלוק פלישתים גוליית שמואל מגד גבוהות שמות זה וכובע נחושת ושריון קשקשים משקל השריון 5,000 שקלים נחושת, זה נשמע כבד. ומצחת נחושת על רגליו וכידון נחושת בין כתפיו וחץ חניתו כמו הורגים ולב חניתו 700 שקלים ברזל ונושא הצינה אחרי הכל כבר אין לו כך לסחוב מגן, אז יש מישהו שהולך עם מגן לפניו. הוא מאוד חזק וזה היתרון שלו, זה מה שהוא אומר, אתם מישהו יכול עליי. הוא בעצם ממוגן מכל הכיוונים, טוטלית. ודוד קטן, דוד הוא הקטן. קטן וחלש, ואין לו כוח. איך שאול מנסה להלביש את דוד בדברים האלה. פסוק למד זין בסופו, או פסוק למד ח'.
וילבש שאול לדוד מדיו, ונתן כובע נחושת על ראשו, ולבש את השריון, ויחגור דוד את חרבו מעל המדיו, ויואל ללכת כי לא ניסה, ויאמר דוד שהוא לא אוכל לחבל, כי לא ניסיתי, זה אני לא מצליח, סתם שריון פשוט דוד לא מצליח. אז דוד לוקח את כל היתרונות של שאול והופך אותם לחסרונות. מה היתרונות של שאול? שהוא חזק. מה היתרונות של שאול? שיש לו כוח לסחוב הרבה ברזל? זה החסרונות. אני אומר שאול ואני מתכוון גוליית. אתם כבר שמתם לב לזה מהלך השנה? שלא כך חשוב מה אני אומר, אתם צריכות, זה בחינה עד כמה אתם מרוכזות. זה לא בחינה, אבל זה מה שיוצא לי מהפה. אז גוליית, בסדר? אתם תשימו לב אם מתכוון לגוליית או שאול או שמואל או משהו אחר. אני אנסה לדבר נכון. איך זה חיסרון? כי בגלל שהוא לוקח עצמו כל כך במשקל, אז מה? אז הוא כל כך כבד. מי שיגיע לגוליית לא יוכל לפגוע בו, לעומת זאת שגוליית עם הכוח שלו יוכל לרסק אותו. אז מה דוד עושה? הוא לא מגיע. הוא לא יוצר מגע. הוא קטן והוא קליל, וזה היתרון שלו, שהוא מרקץ בו וקופץ. הוא דואג לא לאפשר לגוליית לפגוע בו. והוא זורק עליו אבן מרחוק. זורק עליו אבן מרחוק, ואז הוא הופך את כל הקערה על פיה, נכון? אם גוליית היה קל יותר, אז גוליית היה יכול לרוץ אחריו ולעשות סלטה. גם גוליית זה רק חניתות על דוד, אבל דוד התחמק. איך גוליית יכול להתחמק כשהוא סוחב על עצמו? בטורנדות ושקי פקל וקונצרטיות? לא, דברים יותר כבדים. אז הוא הפך את זה לחסרונות. זה מאוד מאוד יפה מה שמשה דיין כתב, אבל זה לא קשור לפרק לפי דעתי. כמעט לא קשור לפרק. בפרק כתוב משהו אחר. בפרק לא כתוב שדוד מזהה את הסדקים במערך הגולייתי ומחליט לפרוץ דרכם. איך הוא הופך? ממש לא. בפרק כתוב משהו אחר לגמרי. מה כתוב בפרק? בואו תראו את דוד. פסוק כ"ג. והוא מדבר עמם, דוד מדבר עמם, והנה איש הביניים עולה גוליית פלישתי שמו מגת מערכות פלישתים וידבר דברים בשמה דוד, וכל איש ישראל רצו, ואז פסוק ו' ויאמר דוד אל האנשים עומדים עמו לאמור, מה יעשה לאיש שירקה את הפלישתי אז והסיר חרפה מעל ישראל? כי מי הפלישתי הרי לזה כחרף מערכות פלישתים? איך דוד יוצא לקרב? מה המוטיבציה שלו? מאיפה הוא לוקח את הוודאות שהוא ינצח פה? יש פה סיבה מאוד פשוטה, כי אצל דוד מערכות צה"ל, איך הוא קורא לצה"ל? מערכות אלוקים חיים. כי הפלישתי הלך לחרף מערכות ישראל, ודוד אומר הצבא הזה זה לא מערכות ישראל, זה מערכות ישראל, זה מערכות אלוקים חיים. מה זה? אנחנו נראה בתוך הפסוקים. בואו נראה רגע את פסוקים למד למד למדו. דוד מנסה לשכנע את שאול שהוא יכול להילחם בגוליית, אבל זה לא משכנע. למד ג' ויאמר שאול לדוד לא תוכל ללכת הפלישתי לחם כי נער אתה והוא איש מלחמה ונורא. מה זה קשור? הוא מקצוען, הוא אלוף העולם, הוא גלדיאטור. מי אתה? אתה כזה קטן, רואה צאן, חמוד, אתה נורא חמוד, אבל אתה לא יכול. אז דוד משכנע. יותר מעניין שם. מה נעשה, נחכה שזה ייגמר? נגמר. ויאמר דוד אל שאול, רואה היה עבדך לאביו בצאן ובא ארי ואת ידו ונשא שא מהעדר. ויצאתי אחריו והכיתיו וצלתיו מפיו, ויקום עליי והחזק פלסטינו והכיתיו ואמיתיו, גם את הארי גם את הדוב. את, תנסי להיות דוד רגע, את רואה צאן, מה יש לך? יש לך חליל, רואים כנראה, נכון? ויומן שבו את רושמת פרקי התהילים שאת כותבת, וגם סנדוויץ' כנראה, אולי ממיה. פתאום מגיע אריה. מה עושים כשמגיע אריה? תסלחו לי אם אני אהיה פרימיטיבי. יהודי וערבי, זה פרימיטיבי מדי. שני ערבים, לא משנה, הלכו ביער. פתאום הם שמעו אריה שואג. אז יהודי אמר, וואו, זה פחד. מיד הוריד את הסנדלים והתחיל לנעול נעלי התאמנות. אז מי היה השני? הערבי, אני לא זוכר כבר. אז הרבי אמר לו, מה, אתה חושב שתרוץ יותר מהר מהאריה? אז אמר, לא, אני חושב שתרוץ יותר מהר ממך. בסדר? זה סוף הסיפור. תמיד בבדיחות על יהודי יוצא חכם, לפחות שמספרים לי את זה. מה הקשר לפה? אם את רואה צאן, מחללת בחליל, צליל, לא משנה זה צליל, ופתאום אריה מתקרב,
מה כדאי לך לעשות? לברוח? אבל הוא ישיג אותך, תשמעי. איך? להביא לו כבש, נכון. לשחוט כבש, ולקוות שהאריה יאכל את הכבש, ואז יש לך סיכוי לברוח. או אם את לא תספיק לשחוט, אז תזרקי כבש לכיוון שלו, ואז עם כל חיבתך לכבשים, מה דוד עושה במקום זה? בואו נראה. ובא ארי ואת הדוב ונשא שא מהעדר, ויצאתי אחריו והכיתיו, והצלתי מפיו. הכבש היה בתוך הפה של האריה, דוד הלך לאריה והרביץ לו. אבל אריה הוא כזה, ודוד הוא כזה קטן. הוא לא מרביץ, איך הוא הציל את הפה? אני אגיד לכם מה היה. דוד הלך ואמר לאריה הזה, בום, תפתח את הפה שלך מיד. ומרוב אלם נשמטה לסתו של האריה. הוא אומר, מי זה הג'וק הזה? ופק! והכבש הלך. נכון, זה הפשט של הפסוק, והכיתי והצלתי מפיו, אבל אז האריה, זה לא הצחיק אותו. ויקום עליי, והחזקתי בזקנו. איך קוראים לזקן של האריה? רעמה. הוא החזיק לו ברעמה, והכיתי, אין לי מושג איך הוא עושה את זה. העצמות של אריה זה משהו כמו קורות פלדה. השירים שלו זה כמו מיתרים במשקל של טונות, אין לי מושג איך הוא הרביץ לאריה והרג אותו. אבל איך הוא לא הרג את האריה? איך? ברוגת כזה, בטוח, נכון? הוא לא הרג אותו כי הוא פיתח שיטת לחימה מרחוק. כל רועה צאן הוא כנראה צלף, כי הוא צריך לזרוק על זאבים, על כלבים, על כל מיני דברים. אבל זה בכלל לא הקטע. גם את הארי, גם את הדוב עבדך, התברר שגם דוב אחד הגיע לשם. אז לא יודע, אז דוד, תגידו, מותר לדוד לפי ההלכה איך להרביץ לאריה כדי להציל את הדוב? תעשה. זה מותר לחטית, זה פיקוח נפש, מה זה? למען מה אתה מוסר? למען כבשה אתה מוסר את הנפש שלך? הרוב הסיכויים היה שלאריה היה ארוחה עם שתי מנות, נכון? מנה עיקרית עושה, ומנה אחרונה דוד כי הוא קטן. מה זה הדבר הזה שדוד הולך להילחם למען כבש? שוב, זה מחזיק בזנה, זה טווח, זה מגע, זה לא, זה מטורף, מרם לא יכול להרוג הרי. איך הוא הרג, אני לא יודע איך זה קרה בסוף. אבל איך זה יכול להיות? האדם עם שכל מתנהג ככה? בפסוק למדלת כתוב בסופו ונשא שא מהעדר. יש גרסאות שבמקום המילה שא כתוב זה, זין A. מה זה זה? זה המדרש אומר ככה, שאחרי שדוד הרג את האריה ואת הדוב, הוא פתאום מסתכל על עצמו. הוא אומר, מה אני מטורף? מה קרה פה? איך זה יכול להיות? דוד בהלם מעצמו. הוא אומר, אין מצב, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שלא ברחתי. לא יכול להיות שיצאתי, לא יכול להיות שהרגתי, איך הרגתי אותם? זה מטורף. זה מטורף. ואז מה הוא אמר? למדתם מגילת אסתר? עם רש"י, אז רש"י אומר על מרדכי, זה אחד משני צדיקים שנרמז להם וחשו. שכשאסתר נלקחה אל המלך אחשוורוש, אז מה מרדכי אומר? לא לחינם נלקחה צדקת זו למשכבו של אותו רשע, אלא ישועתם של ישראל. ככה רש"י אומר שאנשי אמונה נרמז להם, אלוקים מדבר איתנו כל הזמן, אבל לא במילים, לא במילים. הרבה רמזים אלוקים מפזר בשטח. ואנשי אמונה הם כל הזמן אומרים לא לחינם. לא לחינם זה לא סתם. זה לא סתם. אתם יודעות שבדקתי את המילה סתם בגוגל טרנסלייט שלי, המון, עד שכבר לא היה לי כוח. ואין את המילה הזאת באף שפה. המילה סתם, מה שבדקתי, לא יודע לאן הגעתי. להוויאנית אולי. אין את המילה סתם, אני מניח שגם בשאר השפות. אתם יודעות שפות אחרות? כל אחת תעבור לשפות שהיא יודעת. אין סתם, נכון? מכירות? מהר. אין סתם, יש מילים מקבילות, לא חשוב זה לא סתם. מה זה משנה? זה לא סתם. למה אין באף שפה את המילה סתם, אני חושב? אני חושב בשאר השפות הכל סתם. מה זה סתם? סתם זה בלי משמעות. שי עגנון כתב פעם סיפור והיה יעקב למישור. למדתם את הסיפור הזה? זה סיפור על מישהו שהלך לקבץ נדבות והיה לו כל מיני מכתבים ומישהו גנב לו את המכתבים והמישהו הזה מת
וטעו, חשבו בגלל המכתבים שמי שמת זה מי שגנבו לו ולא מי שמת באמת. ואז התירו את אשתו. ואז בא מישהו להתחתן עם אשתו, ואז המישהו האמיתי בא והוא גילה שהתחתן עם אשתו. זה הסיפור, בסדר? והיה יעקב למישור. אז רב אחד כתב לשי עגנון מכתב מאוד מאוד חמור, הוא אמר לו, איך התירו את העגונה הזאת? זה בכלל לא לפי ההלכה. הוא העריך להוכיח מהש"ס והפוסקים שהיתר העגונה הזאת היה לא נכון. שי עגנון אמר לו, כתב מכתב, הוא אומר לו, תשמע, זה סתם סיפור, מה אתה פלפל פה? אז הרב הזה אמר, אני לא מבין, מה זה סתם סיפור? הוא לא הבין. הוא לא מבין. מה זה סתם? מה זה סתם? אין דבר כזה סתם, נכון? כמו שהפסיכולוגיה אומרים, מה אמרת סתם? אין סתם אמרת. אם אמרת זה, יצא לך מהפה. אין סתם, סתם זה חסר משמעות. זה חריג בשפה העברית, זה מוזר שמישהו יגיד סתם. איך הגעתי לזה? לא לחינם. אז רש"י אומר, זה אחד משני צדיקים שנרמז להם וחשו. אלוקים מדבר עם כולם, לפעמים אלוקים מדבר בצורה מאוד ברורה, לפעמים זה נורא יפה, לפעמים אלוקים עושה דברים משונים. ואנשי אמונה יודעים שזה לא לחינם. אין למרדכי מושג למה אסתר נלקחה לחצר בית המלך. אבל ברור לו שזה לישועתם של ישראל. אז מה הוא עושה? ובכל יום ויום מרדכי מתהלך שער המלך, חצר בית הנשים. מה הכוונה בשער המלך? שער המלך זה לא כזה. עכשיו הוא נכנס לפוליטיקה. מרדכי שהיה תמיד חכם גדול והיה בסנהדרין ועשה כל ימה בתורה, מחליט כל יום להשקיע כמה שעות טובות בדברים שהם שטויות, פוליטיקה פרסית, דומת מי זה מעניין? מרדכי זה מעניין, כי ברור לו שזה לא לחינם. ומי הצדיק השני אומר רש"י? הצדיק השני זה דוד המלך, כשהוא עוד לא היה מלך, שהוא היה סתם דוד, שנרמז בו וחש, שהוא בא אריה ודוב, תוקפים שא, והוא נלחם למען השא, וכשזה נגמר, אז הוא מסתכל ואומר, מה היה פה? זה לא דוד נלחם באריה ובדוב, אתם מבינות? אז זה כן דוד, אבל משהו לקח אותו לשם, הוא לא מבין בכלל. איזה רוח גרמה לו להתנהג, ואז הוא אומר, אני כולה דוד הקטן הזה, מה, איך? מאיפה קיבלת האומץ הזה? איך? והתשובה מאוד פשוטה, מה? ישועתם של ישראל, אין לי מושג. זה לא קורה סתם, הוא לא משתמש במילה סתם. אנשי אמונה לא לחינם. חינם וסתם זה אותו דבר. זה לא סתם, הקדוש ברוך הוא אמר לי את זה לישועתם של ישראל. יום יבוא ואני אבין למה אסתר נלקחה לאחשוורוש. יום יבוא אומר מרדכי, יום יבוא אומר דוד ואני אבין למה הצדקת, למה האריה והדוב הזה. למה? ולכן מה הוא עושה עם השא? הוא שוחט אותו, מקריב אותו קורבן, מותר להקריב אז בתקופה הזאת קורבן קורבן. והוא לוקח את האור שלו ומעשה מהאור שלו אדרת, ככה המדרש אומר. והוא לובש את כל הזמן. למה הוא לובש את כל הזמן? זה הפוך, נלחמת להציל את הכבש הזה, ועכשיו אתה עושה ממנו קורבן? כן, כי זה לא נלחמת להציל את הכבש, אלוקים לימד אותי שיש לי יכולות ועוצמות מטורפות. אלוקים לימד אותי שאני יכול להרוג דובים ואבות, אין לי מושג איך זה משהו גדול ממני. אלוקים דיבר איתי. זה לא מישהו שאני אהיה אלוף העולם ויזכה מדליות. עם ישראל יצטרך יום אחד שאני ארוג איזה מישהו שהוא חזק כמו אריה ודוב. אין לי מושג מה זה. ולכן דוד לא הכין את זה כל הזמן כדי לא לשכוח. וכששאול שואל אותו אז הוא אומר נסע זה, אתה רואה את זה? זה הכבש הזה. ולכן הוא משכנע את שאול. לא בגלל שהוא מסוגל לטרוף חיות. בגלל שהוא אומר אלוקים שלח אותי לרגע הזה, מזמן אלוקים שלח אותי לרגע הזה. למה? כי הוא חירף מערכות אלוקים חיים. תראו, בכתוב בפסוק ט"ז, אני רץ קצת על הפרק. כתוב, ויגש הפלישתי השכם והערב והתייצב 40 יום. השכם והערב, חז"ל אומרים, לבטל אותה מקריאת שמע של ערבית וקריאת שמע של שחרית. ככה הגמרא בסוטה אומרת, בסדר? השכם והערב, דווקא השכם והערב. זאת אומרת, היו צועקים, מה יריב? ואז כולם היו באים, ואז גוליית בכוונה היה, בא ומקלקל להם, נכון? זה קצת ילדותי להבין ככה. אני מניח שהיו שם אלפי מניינים, וגוליית לא יכול להפריע לכל המניינים, והם יכולים לצעוק יותר חזק ממנו. אז מה הכוונה שגוליית בא להפריע להם לקרוא קריאת שמע של ערבית? אני חושב שהכוונה היא מה אנחנו עושים בקריאת שמע? אתם יודעות שיש פער אדיר, אפילו סתירה מהותית בין קריאת שמע ל-18. כי מה אנחנו עושות? מה אתם עושות בקריאת שמע? בקריאת שמע אתם אומרות שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה הכוונה?
מה הכוונה שהשם אלוקים השם אחד? שהכל אלוקי, זה הכוונה. הכל אלוקי. לפעמים את מבינה את זה, לפעמים את מרגישה את זה, לפעמים את ממש לא מבינה, לפעמים זה נראה החידה הכי הפוכה בעולם. מתי יהודי צועק שמע ישראל? אם את שומעת שמישהו צועק שמע ישראל, מה את אומרת? שמע ישראל! מישהו פה צעק שמע ישראל, נכון? שמע ישראל זה ביטוי של שמה? שהעולם נראה מאוד לא אלוקי, שהעולם נראה מאוד מאוד לא אלוקי, שנראה שכוחות של רוע וכוחות של חושך וכוחות של אופל הם אלה ששולטים פה. אז יהודי אומר שמע ישראל, לא, יהודי אומר גם לפי ההלכה, פעם אומר, אבל שמע ישראל הכוונה, בשמע ישראל את עושה ככה. למה את עושה ככה? כי אם את רואה את העולם, יהיה לך קשה מאוד להגיד שמע ישראל, כי העולם לא נראה ככה. העולם לא נראה אחד, ממש לא נראה אחד. לפעמים יש ימים טובים יותר, אבל יש ימים מאתגרים יותר שהעולם לא נראה אחד, ממש לא. נראה שיש כל כך הרבה כאב וצער ואומללות ועליבות ויצרים רעים, ואנשים מנובלים בעולם הזה. מה השם אחד? מה השם אחד? אז קריאת שמע זה הצהרה פנימית כזאת של אמונה. אני לא סופר את העולם, אני אפילו מתעלם מעל המחשבות והרגשות שלי. זה אמונה, זה לא הבנה, זה לא בשכל. זה לא בשכל. זה שום דבר לא ישבור את האמון שלי שמה? שהכל אלוקי. הכל מסודר, הכל מדויק. לא, אני לא רוצה ככה. אבל אלוקים יודע. יש פה בעל בית לעולם. זה שמע ישראל. וכשאת אומרת שמע ישראל, את מתחילה 18. מה את אומרת ב-18? הכל לא בסדר, את אומרת. הכל לא בסדר. חלק מהדברים, את רוב הדברים חז"ל עשו לך את העבודה. נכון, אלוהים אתך מדעת, רפאנו, ברך עלינו, השיבה שופטינו. אחרי זה את יכולה להתפלל שישיבה שופטינו. אחרי זה אם קשה לך, את יכולה גם לבקש שישיבה שופטינו. כל מיני בקשות. קיצור, המצב מסובך. מה את מבקשת כל כך הרבה? רשימת קניות על הפנים. ואת מוסיפה את הבקשות הפרטיות שלך. כל הבעיות שיש... רגע, עכשיו אמרת שהכל אלוקי, נכון? עכשיו אמרת הכל אלוקי. פתאום 2 דקות. כן, בטח שכן. קודם כל הכל אלוקי. עכשיו אנחנו רוצים גם להרגיש את זה. עכשיו אנחנו רוצים להתחבר לזה. עכשיו אנחנו רוצים שזה לא רק יהיה אלוקי, אלא גם שזה ייראה. זה שמיים וארץ. מתפללת 18 כשאת אומרת קריאת שמע קודם, או לא אומרת שמע קודם. כי אם את לא אומרת קריאת שמע קודם, זה כמו שהרב ציודה אומר, קודם אומרים, אין כאלוקינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו כושל. אחרי זה מה אומרים? מי חלק. אחרי שאת אומרת אין, אז תשאלי שאלות. השאלות האלה הן שאלות אחרות לגמרי, זה שאלות של אני רוצה להבין, אני רוצה להעמיק, אני רוצה להתקדם, אז זה שמע ישראל. שמע ישראל זה בעצם קריאת האמונה, הסמל של עם ישראל. ששום דבר לא ישבור אותנו. שום דבר לא ישבור. גם בשואה אנשים אמרו שמע ישראל. ברגעים הכי קשים ונוראים, גם מה שיודעים אומרים שמע ישראל, ומה עוד אומרים ברגעים הכי קשים בארמינן? קדיש. מתי אומרים קדיש? התגדל והתקדש. מתי אומרים את זה? ברגעים שנראה של חילול השם הכי גדול. הוא נמצא בבית קברות ואז יש לוויה, ומישהו במבטא רוסי כבד נותנים לו באותיות קיריליות כאלה להגיד את הקדיש. הוא לא מבין מילה. הוא מנסה להגיד התגדל והתקדש. ובעיניי זה מטורף, כי הוא מבין מצוין שמה? שהוא אומר מילים עתיקות יהודיות, שלמרות הפער האינסופי שמתי הוא מקדיש, כשהשם ישמור עלינו, שאדם מאבד את הכי יקר לו בחיים, אז יהודי שבקושי יודע שיהודי קורא את האותיות האלה, אז הוא לא מבין מה זה התגדל, הוא מבין את הרעיון. הרעיון שעם ישראל אומר לאלוקים, שום דבר לא ישבור אותנו, שום דבר לא ישבור אותנו. אחרי שום דבר לא ישבור אותנו, אנחנו רוצים לתקן את העולם, אבל לא בגלל שנשברנו, לא בגלל שאנחנו לא מאמינים, כי זה חילול השם, כי זה כואב, כי זה לא פייר, כי זה לא נכון, כי זה לא צודק, אבל באמת זה ככה. אז מה הכוונה של פסוק ט"ז עכשיו? ויגש הפלישתי השכם והערב יתייצב 40 יום, מה הכוונה? הכוונה לא שהוא הפריע להם כשהם צעקו שמע ישראל. מה קרה היום? יש לי סיכוי עליה? זה דווקא חמוד. מה זה מהגן פה? מה? אולפנית זה פחות. חשבתי גן.
כמעט רציתי להיות שם. אולפנית אני לא רוצה להיות. לא, אולפנית מצוינת בטח, לא שחלילה. הם משבשים לי. מה הכוונה שגוליית מבטל מקריאת שמע? מה הכוונה? הכוונה שהוא מחרף אותם. הכוונה שהוא פוגם להם ביכולת להאמין שהכל אחד, שהכל אלוקים. כי זה הרגע הכי גדול בתולדות ישראל. זה הרגע הכי מדהים, זה הרגע שאחרי מאות רבות של שנים בעם ישראל, סוף סוף יש מלך, והמלך הזה הקים אותו ממלכה, והוא בנה צבא שפעם ראשונה בהיסטוריה יכול לחסום את כל המתקפות הפשטיות. וזה אדיר, וזה אדיר. ומה גוליית בא? גוליית בא לרגע הגדול הזה, ומצליח למצוא איזה נקודה אחת קטנה לא מושלמת. מה הנקודה הזאת? סימן שזה נכון. מה הנקודה הזאת? הנקודה הזאת זה שהם לא יכולים למצוא איזה בריון שיפוצץ את המוח המטונף הזה של גוליית. דרך אגב זה לא אומר שהם לא יכולים, הם גם לא מוכנים. תראו, זה לא פייר, למה? כי הולכים לקרב. אם גוליית ימות מה יקרה? הפלישתים יברחו ולא יקרה שום דבר. אם גוליית ינצח מה יקרה? זה זוכרות מה החוזה. מי שמפסיד יהיה עבד של השני. בחוזים בינלאומיים יש כלל כזה באלפי שנים, שכשעם ישראל חותם חוזה, רק הוא מתכוון ברצינות. האויב אף פעם לא חלם. זה לא התחיל בהסכם אוסלו, זה תמיד ככה. גם לא הסכם עם לבנון, זה תמיד ככה. אז אם אנחנו נביא איזה בריון והבריון זה ימות, לא אכפת לו למות, אז אנחנו נהיה עבדים, אבל אם גוליית, אף אחד לא יהיה עבדים, ברחו ונגמר. אז למה שמישהו מפגר יסכים ללכת לתנאי של גוליית? אנחנו מאושרים, ניצחנו, הצבא הפלישתי לא יכול, הוא תקוע 40 יום, הם ילכו הביתה, עם ישראל מוגן. אבל אנחנו לא, אנחנו יהודים, אנחנו ישראלים. והמלחמות שלנו, כל החיים שלנו, הם לא משהו טכני בשטח. כשעם ישראל בונה צבא, אז הכוונה היא שעם ישראל חי. הביטויים הגשמיים מספרים לנו שמבחינה רוחנית, אנחנו, עם זו יצר פוליטי, תספרו, אנחנו מקדמים את המגמה האלוקית. וזה, כשעם ישראל חוסם את המתקפות הפלישתיות, הוא גם אומר ברוך השם שאנחנו הצלחנו להגן, אבל זה הרבה יותר מזה, זה סימן שהאמת האלוקית קורית דרכנו, סימן שאנחנו עושים רצונך. ובא גוליית ומצליח לגרום לכולנו, בנבזות כזאת, האויבים שלנו הם תמיד הכי טובים במה? בלוחמה פסיכולוגית. הם הכי טובים במדיה, בהנדסת תודעה, כי הם יודעים שמה שחשוב לנו זה הרבה יותר מניצחון בקרב, זה התודעה, זה המודעות, זה הביטחון העצמי בקודש. אז גוליית בא ואומר להם, אז במקרה הצלחתם, אתם סמרטוטים. אנחנו מה זה לא סמרטוטים? זה לא חשוב כל כך אם מישהו נצח את גוליית או לא, זה לא חשוב. זה ממש לא חשוב. מה שחשוב שצבא ישראל הוא מספיק חזק להדוף את כל ההתקפות, אבל הנפש, אתם יודעות מה זה נפש? יש פה בעלות עם נפש? זה די מיותר, אתם יודעות, כי אם העולם היה עובד לפי שכל, חבל, לא היה כמעט צרות ולא היה כמעט בעיות. לא היו נעלבים ולא היו מקנאים ולא היו מפחדים ולא היו דברים. עושים את האמת וזהו. בשביל מה הוא ברא נפש אלוקים? חידה גדולה, אבל הוא ברא נפש. ושם כל הגולייתים חודרים, הגולייתים מנסים בנפש לגרום לך, אתם יודעות במה הוא עובד גולייט? הוא עיתונאי בכלל. והוא רק השכם והערב, כי אחרי העבודה הוא הולך לאולפן, ושם הוא נותן הרבה כוח לקורי הכביש, ליהושים האלה. והוא מסביר שתשמעו, אבל זה, הוא לוקח איזה חור קטן. הוא גאון כזה, הוא תלמיד של בלעם הרשע. הוא יכול לקחת ציור מטורף, מדהים, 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 ולהגיע לציור הזה ולהגיד, תראו את המקור הזה של הציפור, נראה כמו פנטל. וזהו, הציור נהיה דפוק. הלך על הציור. כולם עכשיו יבואו ויראו איך המקור של הציפור נראה כמו פנטל. בסדר, אם הוא פגע בציפור, זה לא נורא, אם הוא פגע בציפור הנפש, זה נורא נרוך. אז גוליית אומר לעם ישראל, הצלחתם לארגן צבא, בסדר. אתם גויים סתם רגילים, אתם לא צדיקים זה שהצלחתם לארגן צבא. אבל השם לא איתכם, עובדה שאתם לא יכולים לתת לי מענה. כשדוד שומע את זה, אז דוד אומר, אין מצב שאני לא רואה את גוליית. לא בגלל שיש לו יכולות גרילה, והוא יודע להפוך יתרונות לחסרונות. זה אחר כך, זה נכון, אבל זה בסוף, זה בכלל לא הקטע. הקטע הוא שזה מערכות אלוקים חיים. זאת אומרת, הוודאות של דוד, מי זה עם ישראל? זה מה שמנצח את המלחמה.
יש מישהו די קטן, שיודע לנגן נורא יפה בסדר. אבל זה לא הקטע, גם לא הקטע שלו שהוא קולע באורגטקה, וגם לא שהוא הורג דובים ואריות. הקטע שלו, אם יש קטע בכלל, זה שהוא אומר, מערכות אלוקים חיים. איך הוא אומר לו, ויאמר פלישתי אל דוד, הכלב אנוכי כי דיברת על מקלות? ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון, ואני בא אליך בשם אדוני צבאות אלוהי מערכות ישראל אשר חרבת. ומכיוון שהוודאות של דוד, שצה"ל זה מערכות אלוקים חיים, זה לא דיבורים, זה איך הוא חי את זה. אם ברור לו שצה"ל זה מערכות אלוקים חיים, זה לא מערכות ישראל. אם ברור לו שצה"ל זה הנוכחות של אלוקים בעולם, אז הוא בא בשם, אז זה לא יכול להיות שם לא ינצח. למה לא יכול להיות שדוד לא ינצח? כי דוד ברור, אם יש מישהו בעם הזה שבטוח שצה"ל זה מערכות אלוקי ישראל, אז לא יכול להיות שצה"ל ייכשל. למה צה"ל מנצח, אתם יודעות? אולי סיפרתי לכם, פגשתי לפני כמה חודשים קבוצה של מנהיגים מוסלמים מכל מיני מקומות בעולם, שהם אוהבי ישראל מאוד גדולים. רצו להיפגש עם כמה רבנים. ואז אחת הדמויות שם דיברה באהבה גדולה מאוד מאוד על עם ישראל. אז אמרתי לה, למה אני כל כך אוהבת את ישראל? אז היא אמרה לי, אלוקים שומע את כל התפילות שלהם. מה שהוא אמר, אלוקים שומע את כל התפילות, ואחרי זה הלכתי בצד, אחרי המפגש, ואמרתי, מי אמר לך שאלוקים שומע את התפילות? זאת אומרת, אני יודע שאלוקים שומע את התפילות, מי אמר לך? איך אתה יודע? אז הוא לא הבין את השאלה שאמר. מה, ברור. זאת, נכון, אבל מי אמר לך? הוא איזה גוי מעיראק, אני יודע מה. מי אמר לך? אז הוא אומר לי, הוא לא הבין מה אני רוצה, הוא אומר, ברור כולם רואים שאלוקים שומע את התפילות שלהם. אז אני עוד פעם מחפש, אמרתי, מי אמר לך? אז הוא אמר לי, הביפרים. הביפרים, אתה יודע מה מבצע הביפרים? למה מבצע הביפרים הצליח? בגלל שהחבר'ה שלנו במוסד הם מתוחכמים, ונועזים, ומקצועיים, וחושבים 15 מהלכים קדימה בגאונות, והם הרבבו את כולם, והם, מה זה גאונים? נכון, ובלי סייעתא דשמיא, המבצע הזה היה מתפרק 7,000 בדרך. כל כך הרבה פעמים באיזה פוקס של שטות אחת הביפרים לא הם מצליחים. אז מוסלמי מעיראק לא מעלה על דעתו שמבצע הביפרים יצליח, בלי שאלוקים שמע את התפילות שלו. זה בכלל לא מתחיל לדון אצלו בכלל. כן, אפשר להבין איך מטוסי חיל האוויר פגעו בחמינאי, אפשר, אבל בלי סייעתא דשמיא, בלי תפילות. אני מנסה לומר שכשיש דוד אחד, שהוא לא בריון, והוא לא גדול, והוא לא יודע לכם, אולי, אבל הוא ברור לו, שזה מערכות ולא נגיעים חיים, אז היום הזה יסגיר חד נוי בידי, אני יודע שאני מנצח, דוד לא לוקח סיכון, הוא לא יכול לקחת סיכון. סליחה, אם אין לו ודאות של 1,000,000,000.000 שהוא ינצח, הוא לא יעשה את זה, למה? כי אז עם ישראל יהיה עבדים, הוא לא יכול. אבל את הביטחון שלו הוא שואב מזה שזאת מערכות ולא חיים. אז איך אומר, מה יעשה לאיש הרכב? והסיך רובם אל ישראל. כולם אומרים, המלך יאשרנו, וייתן לו את ביתו לאישה, מה זה קשור בכלל, דוד אומר? כמה כסף, אם ייתן לאיש, מה זה קשור? מה יעשה לאיש הרכב את הפלישתי הזה, והסיך רובם אל ישראל, כי מי הפלישתי יראה לזה? כי חרף מערכות אלוקים חיים. זה מערכות אלוקים חיים, מה הכוונה אלוקים חיים? בסדר, זה ביטוי שדוד לא מבין אותם. ולכן לא יכול להיות שאני לא אנצח אותך, ואסרתי יושב לך מעליך, ונתתי פגם מחליט משמי יעזר אלף השמיים, וידעו כל הארץ כי יש עולים לישראל, וידעו כל הקהל הזה כי לא בחרב ובחנית יושיע אדוני, כי לאדוני המלחמה נתן אתכם בידינו. ואז המלחמה נגמרת כמו שכולכם מכירים. אפשר כבר להבין את שאול, שכשכולם אמרו, אנחנו מדלגים לפסוק זין בפרק הבא, אתם מכירות אותו בעל פה. ותעננה הנשים המשחקות ותאמרנה היכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו. ויחר לשאול מאוד וירא בעיניו הדבר הזה, ואומר תנו לדוד רבבות ולי נתנו אלפים ועוד לא אח המלוכה. אתם יכולות להבין למה שאול לוקח את זה קשה? למה? כי זה חוסר הבנה מוחלט במה קרה כאן. מה קרה בפרק י"ז? זה לא דוד ושאול, זה דוד ושאול אתם כבר לומדות פה, מה זה דוד ושאול? זה בית רחל ובית לאה, נכון? משיח בן יוסף, משיח בן דוד.
אז מי הביא את הישועה לישראל? שאול, זאת אומרת רחל או דוד, לאה? מי הביא את הישועה לישראל? אבל דוד זה משהו מאוד מינורי. דוד זה משהו ענק, דוד זה משהו דרמטי, דוד כל האנושות יודעת שהחלש מנשך לחזק, ואומץ ותעוזה. אבל זה, דוד לא הציל את עם ישראל. דוד הציל חרפה מעל ישראל. מי שהציל את עם ישראל זה איש בנימין, אתם זוכרות? שרץ מהמערכה. ואלי שואל אותו מה, והוא אומר לו מערכה. מה זה מערכה? זה מי שמזהה את הבעיה של עם ישראל, מה שדיברנו בשיעורים הקודמים. מי שמגייס את חייו למפעל של שנים ארוכות, למשהו שיכול לראות טכני, הוא לא טכני, הוא מקים צבא מקצועי, הוא מגייס לוחמים וקונה את התחמושת, לוקח מפקדים, את האימונים הכי טובים, זה מה שגרם לגוליית, למחנה הפלישתי לא היה צריך לנצח. אם לא היה דוד, אז עוד שבוע גוליית היה זז וזהו. אבל גוליית לא היווה סיכון אמיתי לעם ישראל, לא באמת ברחו ממנו. גוליית השפיל אותנו. כן, גוליית השפיל אותנו. גוליית חרף אותנו. עם ישראל לא הולך הביתה, במקום שעם ישראל היה שמח, אז הזנב שלנו, אין לנו זנב, בכל אופן היה בין הרגליים. הרוח הלאומית, היא לא קשורה למנצח, היא כן קשורה. רק כשמישהו מחרף אותנו, הופך את הניצחון למשהו עלוב כזה. יש איזה כוח בעם ישראל, לא יודע למה, שכל הצלחה, אז מקטינים אותה, לועגים לה, בזים לה. אצל האויבים שלנו, אתם יודעות, אם שער איזה פגר שקצת מתגלגל מצד לצד, הם יתקעו לו דגל ביד ויגיעו ניצחון. אנחנו אמיתיים, מה לעשות? אנחנו עומדים מול אלוקים. אנחנו לא רוצים רק להצליח, אנחנו רוצים להיות צדיקים, רוצים להיות טובים בעיני השם. אז מי שבאמת מציל את עם ישראל זה שאול ולא דוד. לא אני באופן אישי, שאול לא רודף כבוד ולא נעליים. מי שבאמת בונה את עם ישראל, זה הדרך שלי. על גבי זה יכולים הבנים של לאה לבוא וגם להוסיף, יוסיפו את החרפה. הם יכולים. אבל עכשיו חוזרים לפרק ד' שכשאיש בנימין הזה, שעכשיו אנחנו יודעים מה הוא, זה גם הפשט עכשיו, נכון? שאנחנו מבינים שכשחז"ל אמרו שזה שאול, הם לא המציאו. זאת יכול להיות זה ברוח הקודש, אבל זה גם בתוך הפסוקים. נכון, זה מה שניסינו לעשות בשיעורים האחרונים, להראות שכל לא כל, אבל הרבה פעמים מדרשים של חז"ל, שנראים בעיקר, אם את לומדת מדרש של חז"ל, פרשה שאת מכירה, ואת אומרת, מה הקשר? מאיפה הם הגיעו לזה בכלל? סימן שמה? סימן שפספס בגדול. אם הם אמרו, אז זה קשור. כנראה שיש בפרשה הזאת המון קשיים. קשיים לשוניים, קשיים תחבירים, קשיים הלכתיים, קשיים מוסריים. כל הקשיים שהצפנו, אתם זוכרות בפסוקים של שמיימים. וחז"ל קראו כמוך את הפרק, והם אמרו, הבנתי, מוסיפים את הגורם הזה, ואז כל הקושיות יעלמו. אז אם הגורם הזה נראה לך הזוי, מוזר, סימן שמה? סימן שפספסת. מה זה קושיות? על חז"ל, על התורה, מה זה קושיות? קושיות זה להגיד, לא הבנתי. זה קושיות. קושיות זה להגיד, לא הבנתי, אבל אפשר, אני רוצה להבין. אפשר להגיד, לא הבנתי, אבל אני אף פעם לא מבינה, תמיד בערך. בסדר, גם טוב. סוגים טובים. אבל אם פעם תגידי, אני רוצה להבין באמת. תשבי טוב, על כל מה שאת לא מבינה, את לא מבינה מה זה עבר במקום עתיד, וזכר במקום נקבה, ואת לא מבינה, כל מה שלא תגיד את לא מבינה, זה ייתן לך את הסיכוי לחדור פנימה ולהבין, כן. לא, זה שאני מעתיד לבוא, לא יהיה לנו קושיות בכלל? למה לא יהיה קושיות? שהכל יהיה מובן, לא? אני מקווה שזה לא יהיה מובן, חס וחלילה. זה כמו בכל דבר, כמה שאת מבינה, את מבינה עוד יותר, זה כמו הפיזיקה, בהתחלה הבינו כמו אריסטו. אחרי זה בא ניוטון וגילה את חוקי המכניקה, וואו, ואחרי זה בא איינשטיין וגילה את תורת היחסות, וואו, ואחרי זה בא... אז תמיד יהיה מחלוקות. למה זה קשור למחלוקות? זה קשור לעומק יותר גדול ועוד יותר גדול, הכל אלוקי פה, הכל אלוקי, אפילו החומר אלוקי, לכן הפיזיקה תתקדם עוד ועוד. אבל בטח התורה, מה יש פה בתוך האותיות? אתם זוכרות מה יש בתוך האותיות? אלוקים נמצא בתוך האותיות. ולכן נשאל עוד ועוד ועוד. יש קושיות שאת מקשה כי את לא מבינה. יש קושיות שאת מקשה כי את עומדת מול משהו שהוא גדול ממך ועמוק ממך. וכדי לקבל תירוצים לשאלות כאלה צריך לגדול ולפתח יכולות
חשיבה והפשטה ועמדה מוסרית אחרת לגמרי, ואז אתם יודעות, יש דבר כזה שנקרא קאוצ'ינג. הולכים למאמן, והוא עוזר לך לעמוד ביעדים שאת לא מצליחה. נניח, אני רוצה להקים דוכן פלאפל, בסדר? ויש בי הרבה חסמים, אני מפחד שאף אחד לא ירצה לאכול את הכדורי פלאפל שלי, למשל. ניסיתי כמה פעמים להכין פלאפל וזה לא הלך בהצלחה, אז אני הולך לקאוצ'ר, או לסרוק כיפה, בסדר? לא משנה, כל אחד באתגרים שלו, או לעבור את המבחנים באנגלית. אז הוא הולך למאמן, והמאמן הזה לומד את כוחות הנפש שיש לו, ורואה מה מפריע לו להגשים את הייעוד, ומה עוזר לו. בסוף, אם את תלכי לקאוצ'רית, כנראה תלכי, היא נורא רוצה להיות צדיקה. תעזרי להיות צדיקה, אז מה היא תגיד לך? תגידי, אין לי מה לעשות איתך. למה אין לי מה לעשות איתך? או אני רוצה להתכוון בתפילה, היא תגיד, אין לי מה לעשות איתך. למה? כי באימון צריך להציב יעד. אני רוצה להקים דוכן פלאפל, ברגע שאני אקים דוכן פלאפל, סיימתי. אם את רוצה להיות צדיקה, אז היא תגיד לך, מה זה נקרא להיות צדיקה? מתי תקום ותגיד, זהו, מאמנת, נהייתי צדיקה, את יכולה ללכת. כמה שתהיי יותר צדיקה, אז מה תרצי? מניח שאת רוצה רוח הקודש. למישהו פה בא רוח הקודש? מה זה בא לי שיבוא לכם? אז כשיהיה לך רוח הקודש תגידי, וואלה, אני מסודרת, חבל, פתאום. עכשיו תרצי נבואה. כשתהי נביאה, אז תגידי, יאללה, אני מסודרת, סבתי. לא, תהיה שאני רוצה הספקה מהירה. ואחרי זה תהיה לך הספקה מהירה. אז תגידי, עכשיו אני רוצה עולמם בחייהם. זה כל מיני עכשיו מילים מהזוהר, אני לא מבין. אבל בציון במבחן את יכולה לקבל 10. למה את יכולה לקבל מבחן 10? למה? מבחן באנגלית, את יכולה לקבל 10? כן? איך את יכולה? בשביל לקבל מבחן באנגלית 10, את צריכה להיות שולטת באנגלית פרפקט, נכון? היה פעם מילון אוקספורד קראו לו כזה, בעובי כזה, אין סיכוי. למה את מקבלת 10 במבחן? כי מראש עושים לך כתבה על 20 מילים. את קיבלת לא באנגלית, ב-20 מילים אני קיבלת 10. את יודעת את כל הצבעים. את לא יודעת אנגלית. אז בחיים, תמיד יהיה אינסוף, הכל אלוקים, לכן יגדל, העולם יגדל, גם הגאולה היא תגדל ותגדל ותגדל. כל מה שדמיינת שיהיה, נו יהיה ואז מה נעצור? יהיה עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, אלא אינסוף. גר זה אין כבש, זה די בהתחלה. תנסו לדמיין מה יכול להיות, ויהיה פי מיליארד יותר משדמיינו. יום טוב, כל טוב.